مورس حرمت شابيك خوش كباين كباين فول كباين אני מתרגש להיות כאן חג שמח ירושלים אמא שלי זיכרונה לברכה ידעה כאן בשכונת הקורדים והיה לה בית של אהבת ישראל אח בהגנה אח בלחי אמא הייתה פעילה באצל כשהייתה קטנה וכולם למען המדינה הזאת יחד עם המשפחה של יהודה שגם הם למען עם ישראל וארץ ישראל צריך לדעת איזה עדה ציונית יש לנו איזה עדה של אהבת ישראל יש לנו אין יותר טוב שפה היה הכפר שכל בדר והקורדים היו מולם והעדה שלנו זה עדה של אנשים גיבורים של אוהבי המדינה הזאת סבים והסבתות שלנו הם בנו את האבנים האלה הם תקעו את